Okay. You can do this. Please, ותן על השיניים. היי וזה, מה נשמע? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי, ואני אוהבת לשחק עם איפור, והיום ממש פיזית שיחקתי עם איפור, כמו שאתן הולכות לראות. האמת שזה לא קרה היום, צילמתי את זה קצת בשלבים, אבל בכל אופן לקחתי שתי פלטות שהיו לי של BH Cosmetics, אני אשים אחת פה ואחת פה. אז היה לי בעצם את ה-Modern Mats ואת ה-Take Me Back to Brazil, ובאמת זה מאוד מאוד זול, במיוחד ב-Black Friday, הוא בא והלך כבר עד שאני אעלה את הסרטון הזה. באחת מהן אפילו השתמשתי פה בערוץ, ב-Take Me Back to Brazil פעם אחת, אבל גם שם כבר אמרתי שמפריע לי שיש שם שלושה גוונים מאוד מאוד דומים של צהוב. הם מין כזה, פשוט זורקים עליך גוונים, והפורמולה היא מאוד הפכפכה כזה, ואחת מהן היא גם רק מט, והשנייה הייתה מאוד מאוד צבעונית, גם במודרן מטס, יש זרקות צבע ממש יפות בעיניי, כל מיני כחולים וזה, וכאילו, בגלל זה קניתי אותן, בגלל הצבעים שמהן, כי לא רציתי עכשיו לקנות מלא צלליות בודדות צבעוניות, רציתי איזשהו משהו שמכיל לי מגוון גדול של צבעים. תכלס, בפלטות האלה היו הרבה גוונים שפשוט לא השתמשתי בהם, וכל פעם... אני לא רציתי כל פעם לשלוף פלטה ענקית ולהתחיל כזה לסוויץ' ולהתחיל לראות, רגע, הגוון הזה הוא יותר טוב, אולי אני אשתמש בעצם בגוון הזה, יש ארבעה גוונים חומים שנראים בדיוק אותו דבר. אז החלטתי לעשות את העבודה ולקחת את הפלטות האלה ולהוציא מהן את כל הצלליות בצורה הכי טובה שהצלחתי, אתם תכף תראו, לסוויץ', לראות לצד צלליות בודדות שיש לי, מה יש לי גרסה דומה, מה יותר פיגמנטי, מה יש לי משהו שהוא יותר טוב, ו... אמנם לא הייתי קונה את כל הצלליות האלה בתור צלליות בודדות חדשות, אבל בגלל שכן היו לי את כולן, אז אם היה שוני מסוים, שאולי במצלמה זה לא נראה כמו ביג דיל, עדיין כן הרשיתי לעצמי להשאיר כמה גוונים יחסית דומים, פשוט שהם לא זהים, אם באמת הפיגמנט היה טוב. מה שהפיגמנט שלו לא היה טוב, העפתי, מה שהיה לי כפילות ממנו, או אפילו 3 או 4 ממנו, העפתי, ואני עכשיו אכניס בעצם את הקטע של איך אני עושה את זה. זה יהיה עם voice over. אז לפני שאני מכניסה את הקטע, אני רק אסביר טיפה על הכלים שהשתמשתי בהם. יש את הדבר הזה, זה ספצ'ול כזה, אני אקשר הכל בתיבת המידע, רוב הדברים האלה הם מ-eBay, אז זה מין ספצ'ול כזה, שהשתמשתי כדי להוציא, וגם אחרי זה היו כמה צלליות שהרסתי בטעות, אז דחסתי אותן מחדש, אז השתמשתי בזה כדי לדחוס. חוץ מזה קניתי את הדיסקיות דביקות מתמגנטות לפלטת איפור מגנטית של ביוטיקר. זה ממש זול, איזה 4 שקלים ל-20 כאלה, קניתי מלא ונשארו לי מלא באופן מפתיע. הזמנתי מ-eBay גם את הפנים האלה שהם מתמגנטים, אבל בסוף לא השתמשתי בהם, אולי אני אעשה... איתם סרטון נפרד, אולי אני ארבב כזה מהצלליות שנשארו לי, או לא יודעת מה, ועשה גוונים חדשים. למרות שכל הצלליות שהשארתי בצד זה נורבן, גם הפורמולה שלהן הייתה פחות טובה, אז השתמשתי בבקבוקון ספרי של אלכוהול, שזה פשוט אלכוהול 70% שקניתי, והוא גם חיטתי איתו את, את הכלים שלי כשהייתי צריכה, וגם דחסתי באמצעותו את הצלליות שנשברו לי. אז בעצם שתי הפלטות האלה שונות אחת מהשנייה באיך שהן בנויות, ואם מעניין אתכם לראות איך הוצאתי מכל אחת מהן את הצלליות, איך דחסתי גם מחדש, ואיך בחרתי בעצם מה להשאיר ומה לא, אז אתן מוזמנות להמשיך לצפות, ואחרי זה נחזור, אני אחרי זה מדברת על איך סידרתי אותן קצת, ופשוט תמשיכו לצפות. אז הנה הפלטות לפני שפירקתי אותן עם כל הכלים, כמו שהסברתי לכן. משמאל יש גם את הצלליות הבודדות שלי בפלטות הקטנות של קולורפופ, ששמרתי לי בצד, כדי שאני אוכל כזה לסוויץ' ולהשוות וכן הלאה. לצערי, אני סתומה, אני לא יודעת איך או מתי או איך זה קרה, אבל מחקתי את הצילומים של איך שפירקתי את Take Me Back to Brazil, אבל זאת פלטת קרטון, יש לה, היא בנויה משכבות של קרטון, ופשוט צריך לקלף שכבה שכבה, וממש בזהירות מין לחשוף את הפן ולהוציא. אני בטוחה שאפשר למצוא מדריכים אחרים באינטרנט, אז הנה, ככה בעצם פירקתי את המודרן מטס. אז פתחתי את האריזה, כמו שאפשר לראות, היא לא נפתחת כזה בקלות, ופשוט שמתי לב שיש מין שכבת פלסטיק כזאת שמפרידה בין הצלליות לבין האריזה החיצונית, והתחלתי ממש בעדינות, מנסה בעצם להפריד את הדבק מהפלטה החיצונית. אז חלק מהצלליות נשברו לי, אבל הכנתי אלכוהול ובאמת דחסתי את חלקן, את אלה שהרגשתי שהן מספיק מיוחדות כדי שאני אשקיע ודחוס אותן מחדש. וממש לאט לאט ניסיתי מאוד בעדינות, ככל שהתקרבתי לאמצע זה היה יותר קשה לא לשבור אותן, אבל פשוט פירקתי את הדבק ו...
הוצאתי אותן ממש ממש בהדרגה, אפשר לראות שזה יוצא כמו משטח אחד אחיד, וזה מאוד מאוד נוח, ובעצם נשארה לי מאחור פלטת פלסטיק עם מכסה שקוף, ממש ממש נוחה, אחרי זה אני אדבר על זה גם בהמשך. אז ברגע שהוצאתי את המשטח עם כל הפנים, היה לי הרבה יותר קל להתחיל להוציא את הפנים עצמם, ככה החזרתי את הצלליות לפן המקורי שלהן, את מה שנשבר, וחתכתי את זה עם מספריים לחלקים. אפשר לראות שזה פלסטיק ממש פשוט ורח כזה, זה לא איזה פלסטיק קשיח, אז היה יחסית קל להוציא את הפנים, ממש הייתי יכולה להקם את הפלסטיק מסביבן, והדבק בפנים לא היה מאוד מאוד חזק בכלל, אז זה היה ממש נוח, וככה כמעט ולא נשברו לי עוד צלליות, שכל הכבוד לי, ופשוט עבדתי בשלבים. אז אפשר לראות שהפנים הם מאלומיניום, שזה טוב כי הם לא הולכים להחליד, אבל זה לא טוב כי הם לא מתמגנטים, ובגלל זה קניתי את הפלטות הקטנות ממתכת מביוטיקר. וכן, זה תהליך מלכלך, אז המשכתי ככה בהדרגה, חתכתי חלקים חלקים, וניסיתי לעשות את זה כמה שיותר פשוט בשבילי, כדי שאני לא אשבור באמת עוד צלליות, ופשוט הוצאתי אותן אחת אחת. תראו כמה גוונים דומים של חום, וחום טיפה יותר אפרסק, וחום טיפה יותר צהבהב יש פה. אני ממש שמחה שעשיתי את זה, כי עכשיו יש לי הרבה צלליות בודדות, ובאמת תראו אחר כך שאני עושה סוואצ'ים ומשווה, ואני מוודאת שכל הצלליות שיש לי הן לא זהות אחת לשנייה. ואפשר לראות שגם שברתי את הכחולה הזאת, אבל זה ממש בחתיכה קטנה, זה לא התפורר כל כך. אז כשזה חתיכה קטנה שיוצאת, פשוט ריססתי את זה עם אלכוהול, עד שהחלק שיצא היה רך מספיק, ודחסתי. אפשר לראות פה איך אני דוחסת מחדש עוד צללית, תכף תראו שנשברה. הנה, הצללית החומה סגולה הזאת נשברה גם. אז מה שעשיתי בעצם שברתי אותה לחתיכות קטנות יותר, כי ברגע שזה לא רק חתיכה אחת, אז זה יותר טריקי. אז עדיף פשוט שזה יהיה מפורר בתוך הפן. ריססתי את זה עם אלכוהול. זה שזה בספרי זה ממש נוח, כי אפשר לשים מעט, להספיג את זה, ולא, זה לא נשפח בעצם פנימה, זה מאוד מדוד. ודחסתי עם הכלי מ-eBay, וברגע שזה, שהכל היה דחוס בפנים ומוחלק, לקחתי מגבת נייר, ואיזשהו משהו שהוא בערך בגודל של הפן, ודחסתי פנימה. זה ספציפית highlighter stick של סיאטה. אספתי את כל השאריות מסביב, הכנסתי פנימה ודחסתי שוב עם המטלית. ואחרי שזה היה דחוס, פשוט ניקיתי מסביב ונתתי לזה להתייבש כזה לילה או משהו כזה. וככה בעצם דחסתי את כל הצלליות שנשברו לי. אז אפשר לראות שוב עם הצללית הסגולה הכהה יותר. אז עכשיו אני מתחילה בעצם לסוויץ' ואני לוקחת גם הצלליות הבודדות שכבר יש לי וגם הצלליות החדשות. ובאמת אפשר לראות שיש פה שתיים חיצוניות יחסית דומות בגוון, אבל השמאלית הרבה הרבה יותר פיגמנטית, כי היא גם של מייקאפ גיק, אני לא זוכרת איזו. החדשה, אפשר לראות שהיא לא מתמגנטת, שמתי לה את הפלטת מתכת מאחורה, ועכשיו היא מתמגנטת, נהדר. ולקחתי את כל החומות, ניסיתי ככה, השוויתי אותן אחת ליד השנייה, יחד עם גוון שהיה לי גם מקולר פופ, ופשוט סוואצ'תי, אפשר לראות שאחת הייתה מאוד לא פיגמנטית, ישר העפתי אותה, השנייה הייתה כן פיגמנטית, השלישית קצת פחות, בקיצור השארתי אחת מתוך השלוש של BH שהיו שם, הם פיגמנטים באותה צורה, פשוט בחרתי אחד יחסית באקראי לפי מה שחשבתי שפחות הגיוני שיהיה לי, והמשכתי לסוויץ' ליד גוונים שנראו לי דומים, וכמו שאפשר לראות מתוך ארבע צלליות שמרתי שתיים, שהן באמת שונות אחת מהשנייה. עכשיו עם החומים הקצת יותר פיצ'ים, אז לקחתי, התחלתי להשוות בדיוק באותה צורה שעשיתי קודם, השוויתי ביניהם, ניסיתי לסדר אותם כך שאני אזכור מה זה מה מבחינת הסדר של הסוואצ'ים, כי מאוד בקלות אפשר להתבלגן עם זה ולא לזכור איזה צללית זה איזו, אז ברגע שהוצאתי אחת גם מחקתי את הסוואצ' שלה כדי שאני אוכל להמשיך ולזכור מה זה מה, וככה שמרתי ובעצם השוויתי בין הצלליות שכבר יש לי, אז כן, זה התהליך, יש פה צלליות שהיה מאוד מאוד ברור שאני הולכת לשמור שאין לי כאלה, ויש פה את הכתום המטורף הזה של BH, שהוא פשוט כתום מדהים, כן, כל מיני ורודים, פשוט אפשר לראות מה אני עושה, אני יכולה להגיד שכן שמרתי יחסית הרבה, ולא שמרתי רק מה שהיה לא פיגמנטי, או מה שבאמת היה מאוד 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 דומה למשהו אחר. אז יש פה שחור ממש אחלה, יש אפור שלא היה לי בכלל, אפשר לראות שסוואצ'תי אותו ליד אפור סגלגל כזה שהיה לי, אבל לא היה לי אפור, אז אני ממש ממש מרוצה ממה שנשאר, ויש גם את הצלליות שנשברו שהשארתי אבל לא יכולתי לסוויץ' אותן, אבל מלהסתכל עליהן ידעתי שאין לי משהו כזה באוסף. אז עכשיו שראיתן איך עשיתי, איך הוצאתי את כל הצלליות האלה, תכלס נראה לי זה לקח לי יותר זמן ממה שזה היה אמור לקחת, כי צילמתי את זה, וחשוב לי כזה לסוויץ' ולהראות מה אני עושה וזה וזה. אני רוצה לדבר בעצם על מה הלאה, מה עושים איתן עכשיו. אז קודם כל,
זה מה שנשאר לי. ומה שכן, הפלטה הזאת, הפלסטיק שלה, אפשר להדביק בתחתית שלו נייר מגנט. גם אם עכשיו אני לא משתמשת בצבעים שהגיעו בתוך זה, אני עדיין יכולה להשתמש בזה כפלטה מגנטית. אני חושבת שאני אעשה את זה. חוץ מזה, קניתי גם את הפלטה הזאת של ביוטי קר, ווואו, כמה שאני לא ממליצה עליה. הסגירה שלה ממש כזה, אם מנערים את זה טיפה, או, בבקשה. הסגירה שלה היא לא מדהימה, היא נראית ממש ממש עשויה, כאילו היא זולה, היא ממש עבה, והמגנט שלה הוא לא טוב מספיק, הצליות כזה מין מחליקות וזזות ממש בקלות. אני בטוחה שאם הייתי לוקחת את זה איתי והיו בזה צליות, אז בשלב מסוים הן היו כזה יוצאות מהמגנט ומתחילות להתבלגן ומתחילות להישבר, ואני פשוט לא ממליצה על זה. אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות עם זה, אבל היה לי חשוב להראות לכם ולהגיד שעם כל אהבתי לביוטי קר, ויש להם מעגל ריסים מעולה באיזה 3 שקלים, ויש להם את כל הכלים האלה, על זה אני ממש לא ממליצה. אז קניתי את שתי הפלטות האלה, שהן כזה, יש להן שיפט סגול ורוד ירוק כזה, ממש ממש יפה. אני לא חושבת שזה הולו, אבל אולי אני טועה, כאילו אני חושבת שזה מולטי כרום. אז באחת מהן סידרתי את כל הגוונים הניטרליים שלי. בעצם עשיתי את זה במין שלשות כאלה, שהשורה העליונה היא הכי בהירה, ואז ביניים ואז הגוונים הקיים. אז יש פה קצת גם מבריקים, ממש טיפה. אז יש לי פה מהקהים הניטרליים עד הקהים שהם יותר חמים. יש פה שחור מהפלטה של BH. אני יודעת שיש לי עוד צללית שחורה שאני מאוד אוהבת, של Juvia's Place. כשאני כזה מסדרת לי צלליות, נגיד לפלטה, אם אני רוצה לקחת אותן איתי לאנשהו או משהו כזה, אז אני לא אקח גם את הפלטה היא שיש בשחור ואת הפלטה היא שיש בוורוד. אם אני משתמשת בצלליות בודדות, במיוחד אם אני לוקחת את זה איתי לאנשהו, אז זה בסדר שיהיה לי גם פה שחור, אתם מבינות? זו צלית שנשברה לי, של BH. היא כזאת עם מין סגול חום ממש ממש כהה, וזה הפיגמנט שלה אחרי שדחסתי אותה מחדש. אז אפשר לראות שזה עדיין עובד. הנה, אני אפילו כזה מנסה למחוק והיא קצת נשארת, כי הפיגמנט לא נהרס כשדוחסים מחדש. לפחות לא אם עושים את זה נכון. אז זו בעצם הפלטה הראשונה שהכנתי, ואז הכנתי את הפלטה הזו, שיש בה פשוט גוונים מאוד מאוד חמים, כי ככה החלטתי לסדר ולהראות לכם את זה. בסופו של דבר אני מאמינה שאני אשנה את הסדר של הפלטות, אבל יש פה בעיקר גוונים חמים, שוב מהבהיר לכהה, הפעם זה יותר עולה, כאילו עשיתי את זה יותר בשורות, יש פה קצת יותר מבריקות, וזו הצורה שבה בחרתי לסדר את הפלטות האלה. וחוץ מזה, יש לי עוד 3 מיני פלטות של קולורפופ, שהגיעו, בזמנו היה מבצע שאם קונים 4 צלליות בודדות מקבלים את הפלטה הזאת, שהיא מכילה 10 צלליות, או מיליון צלליות קטנטנות של BH. אז עשיתי לי כזה ירוקים, אז יש פה מירוק ליים כזה, עד לירוק שהוא יותר טורקיזי. עשיתי לי פלטת כחולים. ממש צנועה. האמת שאפשר אולי לטעון שזה כזה כבר יותר טורקיז. כאילו בין הכחולים לירוקים היו הרבה... הייתי צריכה לשים את הגבול איפשהו. וגם, הנה, גם זה נגיד כבר כמעט סגול. ועשיתי פלטה של סגולים ורודים, שזו הפלטה שהשתמשתי בה כדי ליצור את הלוק הזה שעליי כרגע. לא רק בה, השתמשתי בעוד איזה צלליות או 2 פלטה אחרת. כאילו בודדות גם, פשוט שהן לא פה. ופה שמתי כזה מהוורודים, הסגולים. אפשר אולי לטעון שהצללית הזאת והצללית הזאת הן יחסית דומות או משהו כזה, אבל הן ברמת בהירות שונה ויש להן תת גוון טיפה שונה, וזה מספיק לי, כי אני בתור משתמשת יחסית כבדה בצלליות, אני אוהבת שיש לי גוון טיפה יותר בהיר ואז גוון טיפה יותר כהה כדי להעמיק איתו. אני לא צריכה גוון אחד של סגול ואז גוון אחד של ורוד, אני משתמשת בכל הגוונים האלה בסופו של דבר. אז אם כבר קניתי פלטה ו יש לי את כל הגוונים האלה, ואז אני משחררת אותן לצלליות בודדות, אז נכון, יש פה כמה דברים שהם דומים, אבל אני בסדר עם להשאיר את כולם. אז חוץ משלושת הפלטות הקטנות האלה של קולורפופ, יש לי עוד אחת ריקה, שלתוכה אני יכולה לסדר, למשל אם אני רוצה לצאת ולקחת איתי איזשהו שילוב צבעים מסוים, או נגיד איזשהו משהו ניטרלי או משהו כזה, ולא בא לי לקחת פלטה מוכנה, נגיד של Juvia's Place או את ה-Modern Renaissance, בא לי כאילו שילוב צבעים אחר מסיבה כזאת או אחרת, כנראה בהתאם למה שאני לובשת.
אז אני יכולה לסדר לתוכה איזושהי פלטה, ובסופו של דבר אני כן אסדר את הפלטות האלה בצורה שונה, עם גוונים שבעיניי הולכים אחד עם השני בצורה מעניינת, וזה גם כיף בצלליות בודדות, שאני יכולה בעצם לקבל השראה מפלטה קיימת שיוצאת לחברה חדשה, ואני יכולה פשוט ליצור לעצמי את הפלטה הזאת, עם שיובי הצבעים שכבר יש לי. ואם עכשיו אני קונה עוד גוון של צללית, איזה צללית בודדת או משהו כזה, אז אני יכולה להכניס ולשנות ולסדר מחדש. אז אם למשל יש את הפריזם פלט של אנסטסיה בברלי הילס, שהיא ממש קורצת לי, כי היא נורא יפה, אבל אני כן חושבת שיש לי פשוט את כל הגוונים האלה, כמעט, אולי למעט אחד או שניים, יש לי אותם כבר. אז אני לא אקנה פלטה בשביל שני גוונים שאין לי. עם זאת, אין מה לעשות, אני עדיין אוהבת איפור, אני עדיין אוהבת לקנות ולהתחדש, אבל בצורה הזאת אני יכולה לקנות בצורה הרבה יותר חכמה, ולדעת בדיוק מה הרגלי השימוש שלי, ולדעת בדיוק מה אני מחפשת בצלליות, בפורמולה, בפלטה. אז תודה רבה שצפיתן, אני מקווה שהסרטון הזה עוזר לכן איכשהו. אני את הלוק שעשיתי, את הדמו עם הפלטה, עם הוורודים, אני אעלה בסרטון נפרד, כי הסרטון הזה כבר נהיה מאוד ארוך, אני מדברת הרבה, אין מה לעשות, אבל יש כאלה שכנראה רק מעניין אותן הלוק עיניי, ויש כאלה שלא מעניין אותן בכלל הלוק עיניי, ויותר מעניין אותן לראות איך הוצאתי את הצלליות, ואיך סידרתי, ואיך הדבקתי, ואיך תחסתי אותן מחדש, את אלה שנשברו וכל זה. אז אני אעלה את שני הסרטונים פשוט במקביל, ואני אקשר בתיבת המידע את הסרטון לדמו, ובסרטון אני אקשר את הסרטון הזה, וכולם יהיו מקושרים, ואיזה יופי. ואם מעניין אתכם לראות עוד סרטונים כאלה, או איך אני עושה, איך אני מסדרת את הצלליות בצורה מעניינת, מה נותן לי השראה וכן הלאה, פשוט תשאירו לי בתגובות, או תיצרו איתי קשר, אני תמיד זמינה, ואני תמיד אוהבת לדבר איתכם ולענות לכם. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.